איילה חסון, בוקר טוב. היי, בוקר טוב, שרון. אני מתנצל שחיכית על הקו דקות ארוכות. הכל בסדר, הכל בסדר. זה פשוט ריגש אותי מאוד, ואי אפשר היה להפסיק את הסיפורים האלה. זה וואו, איזה סיפורים מרתקים. וואו, הרב אחי שלום כהן, זה פשוט היה יוצא דופן. מה שלומך, איילה? איך את מרגישה? אני בסדר גמור. פשוט בסדר גמור. ממשיכים בעבודה. וכל אחד עושה את השליחות שלו, אתה יודע. כל אחד במקום לגמרי, שלו, בפינה שלו. לגמרי, לגמרי. עושה או לא עושה את השליחות שלו. אני מקווה לגמרי. שאני משתדלת מאוד. מה סיכום, סיכום האירוע ככה, פרטים למי שהחמיץ, למרות שאני רואה דיבור בטוויטר מאתמול בערב בלי הפסקה. אנחנו מדברים על הבית הפרטי של בנט ברעננה, נכון? כן, כן, אני אעשה את זה בכמה משפטים. אפרופו אדם שהייתי בבית של הרב קניבסקי, בית באמת צנוע, אבל לא, לא, לא חלילה, לא נעשה את ההשוואות האלה, זה לא רלוונטי. לסיפור הזה נשמור על הניקיון, כמו שאומרים. בבעון בבלפור צריכים לעשות איזה שהם שיפוצים. צריכים לעשות איזה שהם שיפוצים שעוד לא התחילו לעשות אותם. שיפוץ קוסמטי זה ייקח, אם יתפרעו איזה חודש, חודשיים, ושיפוץ ביטחוני זה ייקח יותר, אבל אפשר לגור בזמן השיפוץ הביטחוני. למרות שהתוכניות קיימות כבר הרבה זמן, אף אחד לא התחיל לעשות את זה ולא לעשות שום דבר. הבית בבלפור נטוש, המעון הרשמי של ראשי ממשלה במדינת, של מדינת ישראל, זה לא קשור לנתניהו, זה לא קשור לפרס זכרו לברכה, זה לא קשור לאולמרט, זה לא קשור לכל ראש ממשלה שהתגורר שם. זה המעון הרשמי של ראשי ממשלה במדינת ישראל. והשבק מבזבז על זה גם, לא מבזבז, סוחר אין ספור מסביב כדי לממן, כדי שזה יהיה מאובטח תמיד, המעון הזה. זה עומד נטוש, הנכס היקר הזה עומד נטוש. ועלויות נמשכות, זה חשוב חדד. המאוד יקרות נמשכות, וזה לא רק עניין של עלויות, זה גם עניין של נראות, וישראל נאבקת בעולם על העברת שגרירויות לירושלים וכו'. זה המעון הרשמי של ראש ממשלה. ברור. בשקט בשקט, מתחת לרדאר, בלי ששמענו על זה. גם לי זה נודע באקראי. החליט מנדלבליט לאתר לאיזה בקשה ולאשר את העובדה הבאה, שהבית הפרטי של נפתלי בנט ורעייתו ברחוב ברעננה, ברחוב קטן ברעננה, יהפוך למעון הרשמי של מדינת ישראל. מי אישר את זה? מנדלבליט. למה? באיזה פורום? וכולי. ככה אישר את זה. עכשיו, יש פרוטוקול קבוע של מעון רשמי, של ראש ממשלה. זה פרוטוקול שמחייב סידורי ביטחון. זה פרוטוקול שמחייב גם, ברגע שזה מעון רשמי, אז צריך להפוך את המרתף או את בית הבית למשהו שהוא מתאים למשרד של ראש ממשלה. בקיצור, מעבר להעלאת ערך הנכס של נפתלי בנט בצורה דרמטית ומשמעותית, זה אדם שעוד כמה חודשים יהיה שר פנים, כן? זה לא ראש ממשלה פה לכמה שנים, ככה על פי הזה, התחילו לפני 8 חודשים עבודות מטורפות. עכשיו אני עושה פה פאוזה, שרון, ובסופרת. כן, כן. לאורך החודשים האלה, שלחו לי שכנים כמה וכמה פעמים כל מיני צילומים, וידאויים, זה. ואמרתי לעצמי, ולא התייחסתי לזה, אמרתי, מה אם... אז הטרקטור חופר, מי מאיתנו לא עושים לו שיפוצים אצל השכן ליד? ואז דיבר איתי מישהו, אמר לי, את חייבת, דיבר איתי אחד השכנים, אמר לי, את חייבת לבוא לראות. ובאתי לראות ונשמטה לי הלסת. אני, גם מה שהראיתי בכתבה לא מתאר את הגיהנום שעובר על, על אנשי הרחוב הזה. מה זה אומר? מה זה אומר באמת? חפו תעלות עצומות כדי להעביר קווי אינטרנט וכו'. חפרו בורות מכל צידי הרחוב, בעומק של 5 ו-6 ו-4 מטרים, כדי שיהיו מחסומים הידראולים כאלה שעולים ויורדים. בנו בצידי הרחוב, בצידי הרחוב ההידראולי הזה? הרחוב, כן. כן, בכניסה לרחוב. בנו חומה של 3 מטרים מפלדה, מצד אחד של הרחוב. בתוך הרחוב, שזה רחוב קטן,
מחוץ, מטר מחוץ לבית של, של האדם שריאנתי ושל ה, שמי שריאנתי, חומת פלדה של 3 מטרים. כדי, חוצה את הרחוב. שירותים כימיים, אין ספור מצלמות. החיים של האנשים שם, כדי להיכנס ולצאת מהרחוב, הפכו לגיהנום, לא פחות. הם צריכים אישור, צריכים לבדוק להם את הרכב כל פעם שהם נכנסים, מבקשים תעודות ממי שבאים אליהם, אפשר משלוחים, האינטרנט נופל שם כל הזמן. תקשיב, חופרים, הכלבנים באים לבדוק את המכוניות ב-6 בבוקר, נביחות מטורפות, הטרקטורים חופרים מ-6 בבוקר עד משהו לא נורמל. והמשפחה שלו גרה שם בזמן הזה? כל זה, הם גרים, כן, הם בתוך הווילה שלהם, ובפתח של הווילה לקחו כמה חניות מהרחוב והפכו את זה למין מבנים כאלה של הבידוק של השבק. עכשיו, השבק עושה את העבודה שלו, הוא תלה עליו, ומשרד רושם שלו עושים את העבודה, זה לא, זה חלילה, הטענות הן לא אליהם. וכל אבל... זה כפוף לאישור כנראה פורמלי של מנדלבליט? לא כנראה. לא כנראה. למה כנראה? זה הכי... אישור פורמלי? לשכת ראש הממשלה הגיבה שבאישור... שאלתי שאלה מפורשת, הגשתי שאילתה מפורשת. כמה זה עולה למשלם המיסים? ותכף נשמע את התשובה. ומי אישר להפוך את זה למעון רשמי? התשובה הייתה פה, התקבלה תשובה. אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, אישר את זה. וכמה זה עולה, הם מסרבים לענות, שים לב, בטענה של ענייני ביטחון. זה ממש טענה שאין אין, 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 אין לי מילים לחוצפה של הטענה. למה? תסבירי למה. אני אגיד לך למה. קודם כל, השכן ומקורות נוספים מדברים על 10 מיליוני שקלים. הקבלנים עצמם. 10 מיליוני שקלים, השכן דיבר על 45 מיליוני שקלים נוספים. מקורות אחרים של, זה אומרים, 50 מיליוני שקלים. אתה יודע מה? 15 מיליוני שקלים, 20 מיליוני שקלים, 30 מיליוני שקלים. כמה? תגידו כמה. מה זאת אומרת בסידור? אנחנו ביקשנו את הפירוט של המתאר הביטחוני? אנחנו לא ביקשנו את הפירוט. וגם מה זה משנה אם יגידו 30 או 50 מיליון? מה נבין כאילו מבחינת הביטחון? למה אנחנו מבקשים? אנחנו לא ביקשנו את הפירוט לאיזה מטרות ביטחוניות. הרי רואים חלק מהמטרות, את כל המצלמות רואים, את כל פקירות הפלדה רואים, את כל המחסומים ההידראולים רואים, את כל הדירות של השבק שסוחר מסביב רואים. אז מה פה, אנחנו מדברים פה על איזה סוד גרעין? לא. אז מה זה הקשקוש הזה? במסווה של ביטחון לא עונים לציבור? כמה זה עולה לנו? בימים שהציבור נהנו תחת עליות מחירים וזינוקים במחירים, הזבוז מטורף. עכשיו, זה מדובר על בית שעוד כמה שנה וקצת, אם הכל מתנהל כרגיל, לא יהיה יותר מעון ראש ממשלה. יהיה ביתו של שר פנים. שר הפנים. או של חק, או לא יודעת מה. מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? איך נופלות החלטות כאלה? איך? באמת איך? ואיך נפתלי בנט הסכים לעשות דבר כזה? אוקיי, רעייתך לא רוצה ללכת לבלפור, זכותה. קטונתי, אני לא מתערבת, זה לא ענייני, אני לא מתעסקת בעניינים של ראיות, אבל או שתמשיך לגור ברעננה בבית, ואתה תבוא בסופי שבוע או באמצע שבוע, כמו שעשו ראשי ממשלה אחרים שהחזיקו בית נוסף, ולא, מה זה הדבר הזה? או שתזכרו זה וילה באזור ותקב, גם לא סופרים את השכנים שלהם. ביום חמישי הגשתי את השאילתה הזאת בבוקר, ביום שישי בבוקר, אב הבית, יש שם גם אב בית כמובן, כי זה מעון ראש ממשלה, ובעודנו מדברים, משפצים שם איזה דק ועניינים, אב הבית הולך לשכנים משלוח מנות, ואומר לשכן, זה ממש מגילה, פתאום, כי הם אמרו, לא מדברים איתם, לא אומרים להם, ואומר לשכן, זה בגילת בנט, היא הייתה מביאה את זה אישית, אבל היא נמצאת בחול. אין לתאר, לא צעקו פה על ג'קוזי לא מזמן ועשו תחקירים על כל מיני דברים כאלה? א', שעשו תחקירים זה בסדר גמור, אין לי טענה אם התחקירים היו ראויים ולא קנטרניים וקטנוניים, אין לי בעיה, זה בסדר גמור. צריך פשוט שלא יהיו סטנדרטים כפולים. בדיוק.
זה בדיוק. הכל שעשו גם וגם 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 וגם, איזה מין דבר זה? ועד הרגע הזה באופן... הם לא מוכנים להגיד כמה זה עלה באופן... הם יצטרכו לענות כמה זה עלה, ויצטרכו גם להסביר באיזה פורום ועל סמך מה מנדלבליט החליט את ההחלטה הזאת. אני מבינה שמעון ראש ממשלה זה כמו משרדי הממשלה בירושלים. הממשלה מחייבת בחוק את כל משרדי הממשלה לפעול בירושלים. תאר לך שיש משרדים שעוסקים בחדשנות וזה, ויש להם כל מיני תותחי הייטק וכולי, לא רוצים לבוא לירושלים, רוצים לעבוד בתל אביב או במרכז, או במכריחים לעבוד בירושלים, כי ירושלים זו עדיין בירת ישראל. אז ראש הממשלה מעתיק מעון לרעננה, כי מה? מה זה הסידור הזה? מטורף. גם אתה לא סופר את השכנים שלך, וגם אתה לא סופר אזרחים, וגם הבזבוזה, אתה יודע, נגיד ישפצו את המעון בבלפור ב-35 מיליון שקלים. אוקיי? זה לגיטימי. לפחות זה מעון שישאר לראשי ממשלה לעתיד לבוא של מדינת ישראל, וכל ראש ממשלה שיהיה לו מקום ראוי ומכובד לגור פה, ולא יתקטננו על הסדקים והכילופים והמטבחים וכולי וכולי. אגב... לא, אמרו שזה הפינוק של שרה. אני זוכר שהיה פעם אחת נתניהו. אני אומר, אז ואת לא זה, אני רק פשוט נזכר עכשיו שהוא פעם אחת דיבר כשהיה טפטופים שם של מים, ואמרו זה הפינוק של המשפחה, וכמה כותרות על הבית בבלפור, והמשפחה מבלפור, והשיפוצים, וה... לא נתנו שם לצבוע אני... קיר, עשו שם מאומות אלוקים פה על כל זה. ככה. איזה דאבל כל... סטנדרט... פסיכי ברמות הדבר הזה. בסדר, תודה לאל שהדברים נחשפים בסוף. רגע. על כל דבר קטן, על כל הוצאה קטנה, הייתה מה שנקרא ועדת שלושה, שבדקה כל הוצאה, ועשתה דיונים. סיפר לי מישהו שלפעם על קפסולות של קפה היה דיון של 4 שעות. אם לעשות 50 קפסולות, או 150 קפסולות. אמרתי לו, תגיד לי, יכול להיות שאתה מפריז שאתה מתאר לי דיון של 4 שעות כי אתה רוצה להגזים ולהגיד דיון של חצי שעה? אומר לי, לא, דיון של 4 שעות. אז אני אומרת, על 50 מיליון שקלים, או 40 מיליון שקלים, או 30 מיליון שקלים, היו צריכים להיות אלפי דיונים. איך זה עובד העסק הזה? חבר'ה, זה מדינה שלנו, אל תתבלבלו, אל תבלבלו, לא נרתה, לא מהשמצות, לא מהרדיפות, נמשיך לעשות את הדברים ולפרסם אותם, ומי שרוצה שיצטרף לצדק, ומי שלא רוצה שישב ויתפסם בצביעות שלו. ישר כוח. היה לך אסון, תודה רבה ושיהיה לך שבוע מקסים.